שתיים. תן לי פשוט אחד. שש! עשר! אחד. חמש! פה, אפ, אחד, הנה, אפ. נכון. פה. אוקיי, הנה, אפ. שי. פה, הנה, אלון, אפ. עזוב. אוקיי. הלאה, פה. עזוב. אוקיי, אהבתי. אתה זז בהתאם, אתה לא יודע מי ייקח את הכדור. נכון. הנה, בוא, בוא! טוב! ו... ו... הנה, אלון! נחיה! בראבו, יגאל! ו... ו... טוב! נכון, אהבתי, ואי...